יש לנו היום ערב נפלא, מרגש, הקונסרבטוריון, בערב שנתי שלהם, של מופע קונחייה, יחד עם הזמר הוותיק, המדהים, שימי תבורי. הוא אחד האומנים הכי מדהימים שיש לנו כאן במדינת ישראל, ואנו מוכרים אותו על כך היום. עוד סיפור אחד של אהבה לפני שסוגרים את ה... האירוע היה אמור להיות לפני שבועיים, אבל שמעתם את המקרה העצוב של קרין, ואני מקווה שאני אתן, כמו שאני יודע לתת, הופעה מכל הלב, במיוחד עם התזמורת המקומית של קריית אונו, וזה כיף להופיע עם ילדים, עם נערים, נערות, שמתעסקים במוזיקה, זה דבר מאוד נפלא. שירים מדהימים, זה לא יאומן שזמר בגיל כזה שר ככה, עם כזו עוצמה וכזו חדות, זה פשוט הייתה חוויה מרנינה, ואני מקווה גם שבשביל הקהל הערב. על המופע הזה אנחנו עובדים כחצי שנה. הרעיון היה גם חינוכי, ששימי תבורי יעבוד יחד עם תלמידי הקונסרבטוריון. לא כל יום אנחנו מקבלים הזדמנות לנגן עם אומן ברמה כזאת, ברמה לאומית, זה מאוד מאוד מרגש. כל ההכנות לרגע הזה, זה סופר מרגש, וזה שיש פה פתאום הרבה קהל ואנשים שבאו לראות אותנו. הוא הגיע לחזרה עם המנהל שלו סשה, ושניהם באו וכל הזמן החמיאו לנו. אנחנו רוצים להיות הכי טובים שאנחנו יכולים בשבילו. השיר שאני חייבת לנגן זה לירן שלי, שבו תפקיד מגניב, כיף לנגן אותו, כיף לתופף אותו. ויש בו בכלל אנרגיות טובות, גם שימי נראה כאילו אוהב אותו. היום זה הכל אלקטרוניקה והכל מכשירים, כמעט ולא מנגנים נגנים בתוך שיר שהוא יוצא לרדיו, זה הכל אלקטרוניקה. ואצלי זה היה הכל כנרים אמיתיים, נשפנים, תזמורות גדולות, וזה מה שבאמת מזכיר לי את מה שהיה פעם. השירים של שימי תבורי מאוד מאוד מתאימים לנגינה עם תזמורת, יש בהם משהו גדול כזה וסוחף ומאוד רומנטי, כולנו ממש נרגשים, הייתה חוויה בלתי רגילה. יש לי אהבה